בואו נסתכל רגע על הסקר שעשינו, שזה... ננתח אותו באמת ביחד כל הסקר שעשינו, וזה גם יוצא פה שיש מגוון דעות. 26% מהאנשים שענו על הסקר אמרו שזה עוזר לפתח במידה רבה מאוד, 38% במידה רבה, 33% במידה מועטה, ו-3% כלל. אנחנו רואים שזה גם, אין פה הסכמה טוטלית לגבי ה... קרוב ל-70% במידה רבה, מה אתם חושבים על זה? שי? אני לא יודע, עצם השאלה לשמר ולפתח קשרים חברתיים, אתה יודע, זה אם בן אדם רוצה למצוא קשרים חברתיים דרך פייסבוק. אני חושבת שבן אדם שלא קל לו להתחבר לבן אדם פנים ופנים, יהיה לו יותר קל להתחבר בפייסבוק, ואז יוכל לפתח קשר פיזי או ויזואלי, כי יש כאן אנשים שמתביישים, שקשה להם, וכשהפייסבוק טוב להם, מוכרים ככה להכיר אנשים, ויהיה להם יותר נוח, ולאט לאט תפתח קשר גם פיזואלי. זאת אומרת שבעצם צריכים לשבת בבית ולפתח את הקשרים דרך האינטרנט. יש אנשים שמתביישים, שהם לא הולכים לבוא לבן אדם ככה, למשל בן אדם בלימודים, אנשים שאני לא מכירה, ואני רואה אנשים שהם שמים חומר. עכשיו, אני לא יודעת מי זה הבן אדם למשל. עכשיו, אני לא אוהב ואני ארוץ, טוב, תביא לי את החומר, אבל אני יכולה מהפייסבוק לבוא ולהכיר אותו, אוקיי, אתה זה, ואז שאני אראה אותו, אני אגיד, או, אתה עזרת לי, וכך אוכל לפתח את הקשר. האנשים שאת מדברת עליהם, זה המשתמשים הפעילים בעצם. כן. אבל האם את לא חושבת שזה נגיד פוגע בפרטיות שלהם? אתה צריך להיות מודע לפרטיות. מי שלא מודע לפרטיות, אז כן, זה פוגע, זה יכול לפגוע. צריך לדעת... וקצת סותר אז אחד את השני, מצד שני להיות, מצד אחד להיות מאוד פעיל, מצד שני שזה לשתף גם ואין לך כבר פרטיות. אין לך פרטיות, אבל אני לא חושבת שזה סותר, כי אם נכון, אתה יכול להיות מאוד פעיל, אבל יש כאלה שפשוט לא מודעים לפרטיות כל כך, הם מאוד משתפים, צריך להיות מודע לזה. צריך לדעת שרשת חברתית היא, כולם משתמשים בה וכולם מודעים למידע האישי שלך. תלוי מה אתה מגדיר במידע הפרטי שלך. מישהו מסכים עם זה? אני יכול להתייחס למה שאמרה מקודם, שירי דיברה על זה שזה עוזר לאנשים בעצם שיש להם פחד ממפגש פיזי מול בן אדם. זה גם סוג של הנחה עצמית. זאת אומרת, במקום לדאוג ולבוא, בסופו של דבר אתה עם הבן אדם נפגש פנים מול פנים, אם זה במערכת יחסים כזו או אחרת. אני מאמין שהתכוונת למערכת יחסים, נכון? לא רק, גם בן אדם שבישן. שמפחד להכיר אנשים פיזית, מפחד לבוא להגיד שלום, אני שירי, מה נשמע? לי אין את זה למשל, אני פשוט מכורה לפייסבוק, אני אוהבת להיות שם וכיף לי, ואני אוהבת להיות עם החברים ולשתף. אבל בן אדם שהוא פחות ממני, שאין לו כך ביטחון עצמי גבוה. לא, יהיה לו גם אם הוא... אבל זה יכול לעזור לו. אז איפה הוא ייצור את הביטחון העצמי הזה, לצאת על העולם, לדבר עם אנשים, איך הוא ימצא עבודה, אם כל היום הוא בתוך הפייסבוק ויוצר את הקשרים שלו עם אנשים שלאו דווקא הוא יודע מי הם מאחורי התמונה. אוקיי, בשביל זה... זה קצת בעיה. אחר כך, בשביל זה, הוא יוכל להיפגש איתם, לא להישאר בפייסבוק ולהיות תקוע שם. אתם נורא מדברים על הפייסבוק, כי זה הרשת החברתית הבולטת היום. כן. אתם לא חושבים שיש אבל נורא מסחריות סביב הפייסבוק? כל הזמן מעודדים אותנו להשתמש בפייסבוק, יש המון פרסומות בפייסבוק, חברות מסחריות מפרסמות בפייסבוק. זה לא בעצם תופעה שבה בן אדם שרוצה לגלוש כדי ליצור קשרים, לפעמים גם מעודדים אותנו לגלוש באינטרנט וברשתות החברתיות. אין בעיה עם זה, זה כמו שאתה רואה טלוויזיה בערוץ המסחרי, אתה נכנס למשהו, אתה רואה, מן הסתם יש בו פרסומות, צריך לממן את הדבר שעומד מאחורי זה, ככה גם פייסבוק, ככה זה גם טוויטר, ככה זה גם יוטיוב, אתה נכנס ויש מפרסמים, בלי מפרסמים, כל העולם תוכן הזה לא היה קיים. כן, אבל אם בפייסבוק אתה, יש לך סטטוס רווק, אתה מקבל פרסומות אחרות. נכון. אם אתה, יש לך נכון. פייסבוק נכון. נשוי או במערכת יחסים, מפרסמים פרסומות אחרות. נכון. זה קצת מסחרי. ואם אתה צעיר, אז אתה רואה הישרדות. ואם אתה סוג של מבוגר, אז אתה רואה רוקדים כוכבים. אין לכם בעיה עם הפרסום? זה קל יד. אין לכם בעיה עם פרסום מסחרי ברשתות החברתיות? לא, כי הקהל נמצא שם, והשיווק נמצא איפה שהקהל נמצא. זה הכל. בגלל שכולם בפייסבוק, אז גם הפרסום, עולם הפרסום, ישאף להגיע לפייסבוק. מה את חושבת על זה, טל? אני לא חושבת שאנחנו נמצאים שם בגלל הפרסום. אנחנו נמצאים שם ופשוט תופסים על זה, כאילו, על הדרך פשוט. אבל זה בסדר, זה לגיטימי. אנחנו באים מתוך עצמנו, זה בחירה שלנו, זה לא שמישהו ישב לנו ועשה לנו שטיפות מוח ו... ואמרנו, תכנסו לפייסבוק ובגלל זה אנחנו שם, זה לא? כמו שאת חותמת על חוזה ויש לך תמיד את האותיות הקטנות, בפייסבוק יש את הפרטיות. מישהו מכם פעם קרא את זה? אין סוללה. לא. לא קראתם את זה? לא. מה הזכויות שלכם? שאתם מעלים תמונות? מי יכול להשתמש בזה? מתייגים אתכם מישהו אחר? לא קראנו.
זה ארוך מדי ואין סבלנות. אז אתם בעצם לא יודעים אם אתם מוגנים או לא עם מה שאתה מפרסם. אין לך בעיה שטויקת באיזשהו אירוע ומישהו פרסם את התמונה בלי שאתה יודע אפילו. עשית שטויות נגיד באיזה חתונה ויום אחרי זה נמצא בכל הרשת. ברור שזה מפריע, זה... אם זה נעשה שאני, כמו שאתה אומר, שאני, בלי הדעתי, אז פה יש פה פגיעה ופה צריך לשים איזה גבולות ו... הבן אדם צריך להיות מודע לזה שאם הוא הולך לאירוע, ורוב התמונות שמתפרסמות בחתונות עולות לפייסבוק, הרבה אנשים אחרי חתונה מעלים לפייסבוק, אתה צריך איפשהו להיות מודע שזה עלה לפייסבוק, שאירו את זה. אתה לא צריך, אתה לא חי בסרט שהכל בסדר, אני אצטלם וזה לא יעלה. כי פייסבוק היא רשת מאוד פופולרית, וכל דבר קטן שקורה, אירוע, במיוחד חתונה, יעלו את זה לפייסבוק וישימו את התמונה הזאת. תראו, בסקר שעשינו בנושא הזה, שהאם רשתות חברתיות פוגעות בפרטיות של משתמשים פעילים, יצא לנו גם סוג של ניגוד פה, זה 85% אמרו שזה במידה רבה פוגע. מצד שני זה גם אותם אנשים שאמרו שהם פעילים, שזה חשוב להיות פעיל ברשת החברתית, ופה הם אמרו שזה כן פוגע בפרטיות. מה אתם חושבים על זה? בערך שזה פוגע. זה כמובן שזה פוגע, כי אין לך שליטה. האשליה היא שכן יש לך שליטה במה שקורה בתוך הרשת הזאת, אבל בעצם אין לנו שום שליטה על מה שהחברים שלנו, או כל מי שאישרתי אותו בתור חבר שלי, בתוך הפייסבוק, מעלה תכנים, תמונות, לא משנה מה, שבעצם אין לי שליטה על זה. וזה בעיה. זה הפגיעה בעצם הכי גדולה של הפרטיות. מה אתה רצית להגיד, שי? אני רציתי להביא לך דוגמה. יש את התופעה של תיוגים, שאתה יכול לתייג אנשים בתמונה. עכשיו, ניקח דוגמה שאתה היית באיזה אירוע. והוצאת את התיוגים שלך. עדיין, מי שחבר שלך או חבר משותף של החבר שאלה את התמונות, יכול לראות את התמונות האלה. גם אם אתה לא מתויג. אז אתה מסכים שזה פוגע? זה יותר מפוגע, זה אין שליטה על זה. אין על זה שליטה, גם לא מנסה כמה שנסו לבסט את זה, עדיין יש מגבלה די חמורה. מה את חושבת על זה, שירה? בתור משתמש ברשתות חברתיות ובכל מה שעולה לרשת האינטרנט, אתה צריך, בתור משתמש בזה, אתה צריך לקחת את מלוא האחריות על החיים שלך ועל מה שאתה בוחר להצטלם בו, חברים שאתה בוחר לאשר. מה זה אין לי שליטה על מה שהוא עושה או אין לי שליטה על מה שהוא מפרסם? אם עכשיו, אם אתה היית באירוע עכשיו, אירוע X שקורה במקום כלשהו ומישהו בחר להעלות את התמונה ורואים אותך בתמונה ואת לא רצית שיראו אותך, אבל אין לך שליטה על זה. את חברה בפורום של אוהבי לא יודע מה, בירה ונשירה, אוקיי, ואת לא רוצה שיצלמו אותך, אבל במקרה צילמו אותך והעלו את התמונה לאינטרנט ורואים אותך. אבל זה כבר שיח בין אישי, אתה יכול ליצור, אתה יכול לדבר איתו ולהגיד לו, תשמע, סאפק, לא מתאים לי התמונה, אני מושפלת בתמונה הזאת, בבקשה תוריד אותה. אבל את מסכימה איתי? את מסכימה שיכול להיות שאת פשוט הופעת בתמונה בטעות ואת לא מודעת לזה אפילו שהעלו את זה לרשת. אז בסדר, בתור משתמשת ברשת האינטרנט, אתה מורה עכשיו אז לרוץ אחרי כל מי שמצלם אותך בעצם. נכון, כן, לא, אבל אני מבינה, אני לוקחת את האחריות על זה בתור מישהי שפתחה משתמש באינטרנט, ברשת, מה שדברים יכולים להתגלגל ולרוץ. אבל רוב הגולשים עדיין לא מכירים באחריות הזאת שאת מדברת עליה. נורא מודדים אתכם לפתוח רשת חברתית, הפייסבוק, אבל את לא יודעת מה השימוש. למשל, הפייסבוק יש לה הגדרות לפרטיות, אם זה לחברים, אם זה לפרטי, אם זה לחברים של חברים, אם זה לציבורי, אתה בוחר לעצמך את הגדרות. היא פיתחה את זה עכשיו, כי באמת בעבר היו יותר בעיות לגבי הפרטיות בפייסבוק, ועכשיו אנשים יכולים לבחור עצמם מה יראו ומה לא יראו. ואתה צריך להיות מודע לזה. וזה כבר קורה גם. כן. אני, אנשים שהם לא חברים שלי, גם לא חברים של חברים, לא יכולים לראות שום תמונה שלי ושום דבר. הדף חלק ורק, רק שם. אחרי הדיון שעשינו פה, המעמיק, אני רוצה לשאול את רום, אתה תמשיך להשתמש בפייסבוק? כן, ודאי. באיזה מידה? אותו מידה? זה השפיע עליך הדיון? באותו מידה, לא השפיע עליי שום דבר. אוקיי, וטל, מה את חושבת? אני חושבת שהקטע של התמונות זה באמת כאילו הבעיה פה, ובאמת אני חושבת אני עצמי אשים לב לזה הרבה יותר, כאילו. תתחילי לעשות מעקב אחרי התמונות. כן. ושירה, מה איתך? אני נשארת בשלי, בפייסבוק, הכל בסדר מבחינתי. כן, אוקיי. גם אצלי. שירי? גם. אותו כן. דבר, תמונות, יעלו הכל. אני כזאתי, אני אוהבת את זה. שירו, מה שלא יראו, לא יראו. ואם יהיה תמונה שרואים אותי, אז אין מה לעשות, אני לא אריב עם העולם. אני אהיה מודעת לזה שיש מצב שירו תמונה שלי, וזה כבר קרה. אני לא אריב עם זה. ראות?
אצלי לא יש שינוי, אבל מההתחלה, מההירשמות הראשונה שלי לפייסבוק, הפיקוח שלי היה מאוד נוקשה. את קנאית לפרטיות שלך. מאוד קנאית, וגם השימוש הוא לא שימוש רב. זה שימוש לטובת הלימודים וחברים מאוד מאוד קרובים. זהו. שי? אני נשאר באותה דעה, אבל אי אפשר להשתלט על התמונות. זאת אומרת, אם אתה נמצא באירוע ולוקחים, אתה לוקח בחשבון שמצלמים אותך וזה שזה יעלה. אין מה לעשות. אתה גם לוקח את האחריות, מה שירו ירו. אני לוקח את האחריות, אבל אני מבחינתי נמנע כעד כמה שאפשר לפרסום דברים שאני לא רוצה. משתדל גם לא לפרסם. אוקיי, אנחנו נעבור עכשיו לדיון הבא שלנו. עוברים לקליפ, ואחרי זה אנחנו נעבור לדיון על טוקבקים.